שלום וברוכים הבאים לקורס שלי, קורס Checkpoint Firewall. אני יניב עטיה. הקורס מבוסס על הסכמה שאנחנו רואים פה על המסך. יש לנו פה סוג של רשת משרדית, רשת ארגונית, הכל פשוט בקטן. יש לנו firewall אחד, יש לנו מכונת ניהול אחת, יש לנו שרת אחד ותחנה אחת. בסרטוט הוספתי גם עוד שרת ועוד תחנה לדמות כאילו זו רשת גדולה. במציאות כמובן שיש עוד מלא וילנים כאלה, מלא רשתות, והפיירוול צריך לנצח על כולם, מה להעביר ומה לא. יש לי כבר פיירוולים שעובדים, זו המכונת ניהול, זו הגטווי, זה הגטווי, זה הפוליסי. אנחנו נקים הכל מחדש בשביל להתלמד. כשמגיעים לארגון בדרך כלל יש איזה 200-300, יש גם מקומות של 1000 פלוס חוקים, וצריך לשחות בכל החוקים ולפענח למה הגדירו את כל החוקים האלה ומה מיותר ומה לא. אנחנו נתחיל מאפס גם בשביל להבין יותר טוב וגם בשביל להתנסות להתלמד. המעבדה שלי מבוססת על VMware, יש לי כאן מכונות וירטואליות, אנחנו תכף נתחיל אותה מההתחלה. כמובן שיש firewallים מכל מיני סוגים, מכל מיני מינים, שימו לב כמה סוגים יש. יש firewallים בענן, יש firewallים על התחנות עצמם, בגטוויים שהם פיזיים, יש לנו מלא סוגים. כמובן שצ'קפוינט זו לא החברה היחידה, יש מלא חברות, פורטי, ג'וני, מה שאתם רוצים, פאלו. אנחנו פה מתמקדים בצ'קפוינט. אז זהו, זה ככה הרקע. אז בואו נתחיל הכל מאפס. אני פשוט אסגור פה הפוליסי. את השרת כרגע אני אשאיר, הוא לא מפריע לנו. תכף הם ירדו, בינתיים נגדיר מכונה וירטואלית חדשה. אלה מכונות שקיימים איתי לאורך זמן, אני שומר עליהם לעשות פיילוטים, לבדוק פיצ'רים, להתנסויות, תמיד טוב שיש כבר מערכת שעובדת. אני ממליץ לכל מי שמתלמד תמיד לעשות קודם כל במעבדה, לפני שמתחילים לגעת בציוד שהוא חי, ציוד של לקוחות. אז ראינו, אני עושה New Virtual Machine ב-VMware, אפשר לרכוש VMware, אפשר לנסות, אפשר להוריד גרסה של 30 יום. אני מתחיל עם מכונה וירטואלית. בואו נראה. יש לי איזו שהורדתי מאתר של צ'קפוינט. תכף נסתכל אם זה פתוח לציבור. R8120 זה הגרסה האחרונה של צ'קפוינט, יש מלא גרסאות. שימו לב, פה הוא כותב פדורה 64 ביט, הצ'קפוינט מבוסס על מערכת לינוקס של פדורה, פעם זה היה רדאט. אנחנו נקרא לזה MNG 2 שיהיה. אני משנה את המיקום כי עשיתי לי קונן רק ל-VMware שלא יגמור לי את הדיסק. אז אנחנו ניצור פה תיקייה חדשה, MNG2. אני לוקח את כל זה, ומשנה,
אוקיי, המכונות במיוחד של צ'קפוינט מאוד מאוד כבדות, וחייבים מלא מלא דיסק ומלא זיכרון ומלא קורים, ככל שיש יותר המערכת תעבוד יותר מהר. אנחנו פה בשביל הצורכי מעבדה, אני סתם אמציא פה איזה מספר, בפועל יש לנו split to, to multiple virtual files, אז למעשה כל פעם יוצר דיסקים מאוד קטנים, תכף נוכל לראות את זה, אני משנה את ה-customize hardware, אז כמו שאתם רואים זה בא בדיפולט עם 2, אני מעלה ל-8, מינימום בצ'קפוינט אם זה 2 קורים, אחרת הוא לא נותן, אני משנה ל-VMNet 10, אני הגדרתי שרירותית, VMNet 10 זה הרשת ניהול שלי, אפשר לחזור לסרטוט, VMNet 10, המכונת ניהול יושבת על VMNet 10, הגטווי יש לו כמה רשתות, הרגל הראשית שלו גם תשב על VMNet 10. אז בואו נחזור לזה. אני משנה את זה ל-VMNet 10. זה טיפ שלמדתי עם הזמן, שחוסך הרבה הרבה משאבים. הלפטופ הזה שעליו אני שם את המכונה הווירטואלית, יש לי 32 ג'יגה זיכרון, זאת אומרת שכל המעבדה חייבת לי לעמוד בסטנדרט של 32, בלימיט. אז איפה שאפשר לחסוך, חוסכים. המערכת הפעלה של צ'קפוינט קוראים לה גאיה. אז אנחנו מתחילים בהתקנה של הגאיה, כמו שיש פדורה, יש אובונטו, יש גם גאיה. וראינו שהגאיה בקור שלו מלמטה יושב פדורה. זה לא אמור להשפיע עלינו, אבל טוב לדעת. זה תהליך שלוקח מלא זמן, במיוחד על מכונה וירטואלית. אז אני מדי פעם אעשה פאוזים כדי לא לתת לכם להמתין הרבה. האינסטולר מתחיל. דבר ראשון, Do you want to proceed? אני בוחר ארצות הברית. אין לנו תמיכה פה בעברית. יש פה מלא מלא שפות. הכי קל זה ה-US. אני אוהב פה להגדיל את השטח של הרוט, כי אם רוצים לשדרג, אז יש לנו מספיק מקום. בסביבה אמיתית אני שם פה אפילו 100, בסביבת לאב, נשאיר את זה על 55, זה מספיק. פה גם עדיף כמה שיותר. הרוט זה שטח, הוא קיצץ לי פה, בואו נגדיל את זה חזרה. הרוט זה השטח. קיצור זה מסובך מדי, זה קצת לאדוונס, בגדול אבל הלוגים זה מאוד חשוב, שיהיה לנו כמה שיותר שטח לוג, במיוחד במערכת ניהול שכל הלוגים של כל הפיירוולים מתנקזים אליהם, ויש לנו שטח לגיבוי ושחזור, בדרך כלל מגבים לשטח הזה ומוציאים ממנו הלאה, לאיזשהו דיסק חיצוני, אני שם סיסמה, יש פה עוד סיסמה ל-maintenance, אפשר לתת את אותה סיסמה, עם עוד איזשהו שינוי, אנחנו נותנים פה כתובת 1080-11-4, זה גם שרירותי, אפשר להמציא איזה כתובת שרוצים, אני בחרתי 1080-11-4, עדיף כתובת שלא הולכים לשנות, הפרוצדורה לשנות כתובת היא מאוד מורכבת, עדיף להימנע מזה. ואנחנו נשים גטווי כדי שהמכונה תוכל לצאת לאינטרנט, 1080-11-1. וקדימה לעבודה. עכשיו מכין את הקבצים, ראינו את המיקום של התיקייה, ואפשר לראות את הקבצים עכשיו. זה קובץ של הזיכרון שהגדרנו, עד שכל עוד המכונה דלוקה, הקובץ הזה יהיה קיים פה. שימו לב שהקבצים פה מתווספים. VMware Virtual Disk.
זאת אומרת ש-400 ג'יגה שהגדרתי, זה ממש וירטואלי, הוא יוצר את הקבצים תוך כדי תנועה. אפשר בזמן שזה רץ, ליצור את הגטווי שלנו. האיזו, אותו איזו של צ'קפוינט, אמרנו שנבדוק אם זה פתוח לקהל הרחב, אז אנחנו הולכים לאתר של צ'קפוינט, לספורט. כל חברה שומרת לעצמה את הגישה לנתונים שלה, אני אתנתק לי הרשת. דקה אני אסדר את זה. אני רושם פה R8120. נדייק לו. לא נראה לי שזה זה. בואו ננסה, אולי פה יש. כן, R8120, אני הולך לדאונלוד. יש פה upgrade, ויש פה clean install. אז אני הולך use Gaia fast deployment. אני עדיין לא התעסקתי עם ה-fast deployment, אני רגיל להתקין מ-0 מ-ISO. בואו נעשה חיפוש אחר, אולי. R8120. הבאתי לאותו מקום. כן, זה הקובץ שלנו, שימו לב שאני לא בלוגין, אני פשוט לוחץ פה דאונלוד לראות שהוא מתחיל את ההורדה, אני כבר יש לי את הקובץ. יופי, זאת אומרת שזה פתוח לקהל, נכנסים לאתר, support.checkpoint.com, R8120, ISO download, מורידים, כל אחד יכול להקים בבית. VMware, שכחתי לציין, VMware עוד עולה כסף, אפשר גרסת ניסיון, אבל בכל לפטופ יש את ה... איפה אני מוצא את זה? בכל לפטופ, בכל Windows, אפשר למצוא ב-Add Remove Program Feature. והפיצ'ר הזה הוא כמו תחליף ל-VMware, למרות שה-VMware הרבה יותר משוכלל, אבל אפשר לעשות את הכל גם ב-Hyper-V. מסמנים פה V, אוקיי, ריסטארט, ויש לנו סוג של VMware חינמי שהוא כלול בתוך ה-Windows. אני אישית מעדיף להשקיע, שמתי את ה-VMware, יש לו הרבה יותר יכולות מאשר ל-Hyper-V, ויש לו תמיכה במלא מלא רשתות, תכף נראה שאנחנו צריכים פה הרבה רשתות. יש לנו רשת כזאת, רשת כזאת, רשת כזאת, אנחנו יכולים לראות את הרשתות, תכף נמשיך עם זה. אנחנו יכולים לראות את הרשתות פה. רואים? VMnet 10, VMnet 8, אפשר להוסיף עוד, זה הרשת הביתית שלי. אפשר להוסיף עוד רשתות, וב-Hyper-V לא מצאתי את זה. אם אתם מוצאים, שיחקתם אותה, תעדכנו אותי. פה אנחנו נקרא לזה GW2, אמרנו שגם כן
בוא נסגור את זה, לא מעניין כרגע. בוא ניצור גם פה תיקייה. GW. באותה שיטה. אז קודם כל נעלה פה ל8 ומינימום אמרנו 2 קורים. אז בואו נחזור לסכמה. כרטיס רשת הראשון אני נוהג לשים מול האינטרנט, כי לשמו התקנו את הפיירוול, כדי לאפשר גישה לאינטרנט. אז הוא יהיה הראשון. אחרי זה השני אני עושה גישה לניהול, כי בלי הניהול, תכף נסביר מה זה נאט, אז את השני אני אומר לו VMNET 10. עכשיו אני מוסיף עוד אחד, בואו נראה לאן השלישי. ETH2 זה VMNET 1, אז אני משנה פה ל-VMNET 1. שימו לב שזה מתעדכן רק אחרי שזזים. והאחרון, VMNET 2. גם פה אני מוריד את ה-Accelerate. אז יש לנו כרטיס רשת ראשון מול האינטרנט, שני מול המכונת ניהול, שלישי מול השרת, רביעי מול התחנה. בפיירוולים זה מתחיל ETH 0, אחרי זה ETH 1, ETH 2, ETH 3. ואמרנו שהורדנו פה, בוא נעשה לו פיניש. זה בינתיים רץ, זה מתחיל את ההתקנה, כמו שאמרתי זה לוקח מלא זמן, אני אעשה פאוז מדי פעם. הנה, אז גם פה אני עושה אינסטול. אמור אנגלית, אני מגדיל את זה ל-55, בואו ננסה להגדיל פה קצת, בסדר, גם אותה סיסמה. אני ממליץ על סיסמה אחת חזקה מאשר 10 סיסמאות, וכשיש אירוע, כשיש תקלה, כשיש בעיות וצריכים, אף אחד לא זוכר, אין גישה לקובץ סיסמאות. אוקיי, אז אמרנו שזה ETH 0 והניהול הוא על ETH 1, אז אני מגדיר את הכתובת IP על ETH 1, הוא שואל אותי פה. לא, לגטווי, בואו נראה מה זה הגטווי שלנו, זה 1080-8200, תכף אני אראה מאיפה אני יודע את זה, יכול להיות שהוא לא יסכים, כן, בסדר, נזרום איתו מה שהוא נותן, אחרי זה נשנה את זה. בזמן שזה רץ פה ב-VMware אפשר לראות את כל כרטיסי הרשת,
אוקיי, אז אמרנו, תכף אני אסביר מה זה ענת. ענת פשוט מסתיר את הפיירוול ואת המכונת ניהול שלנו מאחורי הכרטיס רשת של המחשב עצמו. בהגדרות ענת רשמתי 10.80.8.200. ככה הדיפולט גייטווי בסרטוט שלי, אפשר גם להוסיף אותו פה, בסביבה רגילה יהיה פה כאילו איזשהו ראוטר או קו שמגיע מהספק אינטרנט, קו תמסורת בדרך כלל, והספק יגיד לנו זה ה-IP שלכם, אני 10.80.8.200, אתה 10.80.8.1, כמובן שהוא ייתן לנו כתובות אחרות, כי הכתובות האלה בכלל לא חוקיות, אין אותם באינטרנט, הם מיועדות רק לסביבות מעבדה, לסביבות של רשתות פנימיות. אבל ככה זה באמת במציאות. אז אני פשוט הגדרתי את זה 10.80.8.200. אפשר לפתוח פה כל מיני פורטים, אני פחות מתעסק עם זה. יכול להיות שנצטרך. בואו נמשיך. בואו נראה לאן הוא הגיע. בינתיים בואו נראה מה עם NG2. נראה שם NG2CM. כן, CM. חיכה לאנטר כדי לעשות הבוט. אז יופי, אנחנו מתקדמים יפה. נחכה שהוא יעלה. הגייטווי עדיין ממשיך, המנג'מנט עלה, אנחנו ניגשים ל-IP שלו, פשוט עושים פה פרוסיד, היוזר אדמין, הסיסמה מה ששמנו בזמן ההתקנה, כאן זה ה-first time wizard. ב-first time, תכף נראה איזה הגדרות יש לנו. אני ממשיך עם R8120. יש פה אופציה לעלות מ-USB, יש פה אופציה לעלות מה-cloud, ויש אופציה למשוך איזשהו snapshot. האמת, לא ניסיתי אף אחת מהאופציות. תמיד התקנתי מאפס, יש אופציה לגיבוי ושחזור, אבל בשלב יותר מתקדם של ההתקנה. את זה הוא יורש מתהליך ההתקנה שעשינו פה. כרגע אני נותן לו שם, זה המנג'מנט שלנו. השם אמרתי הוא מאוד קריטי, עדיף לא לשנות אותו. אפשר לשנות, זה פרוצדורה שצריך להיכנס לכל מיני קבצים בלינוקס. לטובת המעבדה, אני נותן לו את השרת שלנו, שהוא יהיה ה-DNS, 10.80.1.2. אני נותן לו את ה-DNS שלנו ולא של האינטרנט, כי בהמשך הקורס נרצה לחבר את הפיירוול ואת המכונת ניהול ליוזרים שיש בשרת. זאת אומרת שהפיירוול יוכל לראות איזה יוזר ממש עובד על התחנה, ולפי זה לקבוע פוליסי, אז אם אני נותן לו את גוגל שהוא ה-DNS, אני לא אוכל לראות מי היוזרים שלי. אני אוכל לראות רק אם אני עובד מול היוזרים של הדומיין. אוקיי, אני משאיר כרגע מניואל, אחרי זה אפשר לשנות ל-NTP, פשוט הגייטווי שלנו עדיין רץ, אז כרגע לא יהיה לנו שום אינטרנט עד שנסיים איתו. פה אני קובע אם זה Security Gateway או Management או Multi-Domain. המולטי-דומיין זה סוג של שרת שמאכלס כמה Security Management בו זמנית בצורה וירטואלית. סוג של VMware של Checkpoint למכונות ניהול, זאת אומרת שאפשר להגיע למקום
ואין מכונת ניהול, יש מכונה של מכונות ניהול, שזו אופרציה טיפה יותר מורכבת, אבל זה אותו רעיון. יש דשבורד אחד, פותח את כל המכונות ניהול, ואז לוחצים קליק על המכונה שאנחנו רוצים, ומתחילים לנהל אותה. למה עשו את זה? בואו נחשוב שאנחנו ספק אינטרנט, ואנחנו מנהלים ללקוחות שלנו את הצ'קפוינטים, אז לכל גטוויים של לקוח א', יש לנו מכונת ניהול של אותו לקוח. ואז הפוליסים לא מתערבבים, ובמקום אחד רואים את כולם. אנחנו בוחרים באופציה הראשונה, זו מכונת ניהול, אז אני מוריד את הגטווי. אפשר לעשות all in one, שיהיה גם גטווי וגם מנג'מנט, זה מפשט את המעבדה. במקומות קטנים באמת, אף אחד לא קונה גם מכונת ניהול, גם firewall, שמים הכל באותה קופסה. אני פחות אוהב את זה. היתרון על של ההפרדה הזאת, שיש חלוקה של עומסים, הלוגים, זה דבר מאוד מאוד קריטי. אם קורה משהו ורוצים לבדוק מי נכנס, מה נכנס, אין דרך אחרת לדעת, אין לנו עיניים בקביל, יש לנו לוגים. הלוגים הם העיניים שלנו, אנחנו יכולים רק לעקוב אחרי הלוגים ולראות מה קרה. אז ברגע שזו מכונה נפרדת, יש לה דיסק גדול, יש יותר לוגים, תחשבו גם, יש תקלה בגטווי, אז לא צריך לבנות את כל החוקים מחדש, המנג'מנט עדיין עובד, מנג'מנט שהוא וירטואלי, הרבה יותר קל לגבות אותו, עושים סנאפשוט ברמה של הווירטואל משין, חיים הרבה יותר פשוטים. יש מקומות, ראיתי גם בארגונים מאוד גדולים, עדיין נשארו עם all in one, לא ברור למה, פשוט נוחות של התקנה, לוחצים, ממשיכים. כאן אני יכול להגדיר גם אם זו מכונת ניהול משנית או שזה רק לוג סרבר. אנחנו מסתפקים במכונת ניהול אחת פה במעבדה. זהו, אני אוהב להגדיר פה יוזר נפרד. יש את היוזר שהגדרנו בזמן ההתקנה בתהליך הזה. נראה שגם הגטווי סיים. יופי. בתהליך ההתקנה הגדרנו סיסמה ליוזר אדמין, והוא אדמין לניהול של המכונה עצמה. פה זה יוזר לניהול של המכונת ניהול. המכונה זה כאילו הלינוקס, הגאיה, וזה של האפליקציה שמנהלת את החוקים. אז יש לנו הפרדה, למה הפרדה טובה? לא כל אחד צריך לדעת מה הסיסמה של האפליקציה, של הגאיה, יותר נכון. באפליקציה בדרך כלל יוצרים יוזרים, אם יש צוות עם כמה אנשים שמגדירים פוליסי, או כמה אנשים שנוגעים במערכת ניהול, יוצרים לכל אחד היוזר שלו. אז יש מעין הפרדה, הלינוקס הוא הרבה יותר מסובך, לא כולם יכולים להתעסק איתו, אז אני אוהב לעשות את ההפרדה הזאת. אפשר להמציא פה שמות אחרים, הייתי במקומות שזה היה פופאי, ככה האקרים, מי שמנסה לפרוץ את המכונת ניהול, קשה לו לנחש מה היוזר. פה אני מגביל אותו רק ל-IP של הלפטופ שלי, אני יצרתי לי פה כרטיס רשת VMNet 10, זוכרים פה, אנחנו על VMNet 10, זה הלפטופ שלי. אני יצרתי לי כרטיס עם ה-IP שלי, המכונת ניהול, מזהה שזה אני, מאפשרת לי גישה. בהמשך אפשר להוסיף עוד כתובות IP. מה שבטוח, עדיף להימנע מ-Any. זהו. בזמן שזה רץ, תכף הוא יסיים, בוא נלך לגטווי, נראה אם הוא עלה. הוא עדיין בעלייה. אז אני חוזר לפאוז. טיימוויזר סיים. בוא נראה מה עם הגטווי. אה,
נראה שגם הוא סיים. יופי. נעשה את ה-first time wizard גם בגטווי. הנה האדמין הראשון שאמרנו שזה ברמה של הגאיה. בגטווי אין לנו עוד אדמין, כי אין מכונת, כאילו, אין לו אפליקציה של מכונת ניהול עליו. אותו דבר, ממשיכים בהתקנה. תכף נצטרך לשנות את זה, כי אין לנו אף firewall שהוא 11200, יש לנו 11.1, 11.11 ו-11.4, הגטווי הוא לשם. אז נשנה את זה תכף. הכל נמשיך אחר כך. אני רק אתן לו שם. בגטווי אין בעיה לתת שם ואחרי זה להחליף אותו. זה הרבה הרבה יותר פשוט. 10.80.1.2. רק במכונת ניהול זה סיפור. גם באותה שיטה, אחרי זה נשנה ל-NTP, Security Gateway, פה פשוט נוריד את המנג'מנט. כאן בהמשך נוכל לעשות גם קלאסטר. תדמיינו שפה במקום אחד יש שניים, זה כל הסיפור. אנחנו במעבדה הזאת נשתמש באחד. פשוט לא נוגע. Activation Key, אני סתם ממציא פה איזושהי סיסמה, רק אסור לשכוח אותה. כאילו, לא קרה כלום אם נשכח, פשוט נצטרך לאפס את זה. אבל הסיסמה הזאת אחרי זה, עם הסיסמה הזאת, אנחנו נחבר את המכונת ניהול שלנו לגטווי. כאן יש לנו אופציה לחבר למכונת ניהול שנמצאת בענן של צ'קפוינט. Management as Service, יש לצ'קפוינט איזשהו פורטל שעושים אצלו מנוי בתור אינטגרטורים שלהם, עושה מנוי ואז אפשר לחבר מלא מלא גטוויים ולנהל אותם. זה גם לא בסקופ הזה. רוב הלקוחות נמנעים מזה, יש לקוחות שעושים את זה, את ה-Management as Service. זה תלוי כמה ארגון חשוף לשירותים באינטרנט ובענן. יש רוב הארגונים שצורכים את הצ'קפוינט, הכל נמצא אצלם on-prem זה נקרא, הכל נמצא מקומית אצלם בחוות שרתים. יש ארגונים שהם פחות קפדניים ומעבירים את המיילים ל-365 או לגוגל, מעבירים את הניהול לענן, המייל רילי עושים בסיסקו איירון פורט, יש כל מיני פתרונות ענניים, יש לקוחות שהייתי אצלם ואמרו רק ענן, לא רוצים לשמוע און פרם, כמה שפחות גיבויים ושחזורים, כמה שפחות התעסקויות, משלמים כל חודש ומקבלים את השירות בענן. אז יש כאלה ויש כאלה. זהו. זה כרגע רץ. בוא נחזור לפה. ההתקנה הסתיימה. יש לנו כמה דברים שאפשר להגדיר פה. אפשר גם להוסיף עוד כרטיס רשת שנצא לאינטרנט לא דרך הגטווי. תדמיינו שפה יש לי כרטיס רשת שהוא יוצא ישר לאינטרנט. זה קצת חושף את המנג'מנט שלנו, כי אין לו הגנה של פיירוול. אבל אפשר. אין יותר מדי מה לגעת, אנחנו, זה מכונת ניהול, היא מכונה שכמה שפחות נוגעים בה, יש לנו רק סטטיק ראוט אחד, בואו נראה מה עוד אפשר להגדיר פה, אפשר לשנות לטיים זון ולשנות את זה ל-NTP, אני מחכה שיהיה לנו אינטרנט ואז נשנה ל-NTP. ברגע שהגטווי יסיים ויתחיל לעבוד. אז כרגע הכל בהולד.
נראה לי שנמשיך את כל התפריטים האלה בגטווי, זה יהיה יותר חכם. אפשר להוסיף יוזר. אפשר להוסיף עוד מכונת ניהול. כרגע זה רק 11-11. אפשר לחבות את המכונה ולעשות לה ריבוט. אפשר לגבות אותה. זה דברים שהם מאוד חשובים. גיבוי, סנאפשוט. אפשר להוריד ללפטופ סמארט קונסול, לא צריך כאילו מהאתר של צ'ק פוינט. אפשר גם מפה. התנתקנו. בוא ניכנס שוב. כמו שאמרתי בהתחלה, מכונת ניהול גוזלת מלא מלא משאבים. אנחנו יכולים להיכנס לקונסול שלה. אפשר להיכנס ב-VMware. אפשר להיכנס מפה. זה כאילו הקונסול של המכונה. ואפשר גם ב-SSH. אני נכנס כרגע לקונסול כדי לראות כמה היא עמוסה. אז כרגע יש לנו שני קורים, זה מה שהגדרנו בהתקנה, במכונה הווירטואלית שלנו, ואנחנו רואים שהעומס הוא 6 קורים, זאת אומרת פי 3 ממה שהמכונה יכולה לשאת. אז פשוט צריך לחכות. יש אפילו SK בפורטל של צ'קפוינט, שמישהו פתח בגלל שהמכונה כל הזמן מעיפה לו את היוזר, ואמרו לו פשוט תחכה שה-CPU ירד. אז מחכים. כן, גם לי זה קרה בהתחלה, ועשיתי חיפושים עד שעליתי על זה. פה החלק הכי מרכזי, פה אפשר לשדרג את המכונת ניהול, זה כמו Windows Update. גם בצ'ק פוינט יש מלא מלא עדכונים, כל הזמן יוצאים עוד פיקסים. כרגע אין לנו אינטרנט, אז אנחנו לא יכולים לעשות את העוד פיקס הזה. דבר על חשבון דבר. אז אני אחזור לפאוז, שיהיה לנו אינטרנט. הגטווי סיים. נחזור לפאוז עד שהוא יעלה. יש לנו גטווי. אוקיי, מה הכי חשוב לנו? זה להגדיר את הכרטיסי רשת. כמו שהתחלנו פה, בואו נזיז את זה שלנו קרוב, אפשר בינתיים לסגור את אלה. אז אמרנו, יש לנו את זה, בואו נוודא ש... בואו נתחיל בקיצור. אז ETH0, אני נותן לו שם אינטרנט. אני אוהב גם להוסיף שזה VMNet 8 ב-VMware, וזה אמרנו 10.80.81. נוודא את זה פה. עכשיו ETH1, אני רק נותן לו description, MGMT, VMNet 10. ETH2, זה 10VNet, זה 10.80.11. הכל פה שרירותי, אני המצאתי, פשוט קל לזכור, 1-1, זה יהיה 2-1, זה users.net, 10-80-2-1, יופי, יש לנו כרטיסי רשת, אנחנו הגדרנו את השרת שלנו, שהוא ה-DNS שלנו. אנחנו נעדכן את ה-Default Gateway, כי בהתקנה הוא לא נתן לנו. הוא לא יכול לתת לנו בהתקנה
כתובת IP שהיא מחוץ לכתובות שיש לו. היה לנו רק 10.80.11, אז הוא לא יכול שהדיפולט גייטווי שלו יהיה 10.80.8. עכשיו שיש לנו את ETH0, אני קורא לזה VMNET 8 דיפולט גייטווי. זהו, יש פה עוד מלא מלא אפשרויות, ברובם לא נוגעים, אפשר להגדיל את כמות הארפים, אפשר להגדיר סטטיק ארפ, אם יש לנו שירותים שמגיעים מהאינטרנט פנימה, אנחנו יכולים לכוון כתובות חיצוניות שהן יהיו וירטואליות. זה לא לסשן הקרוב, סטטיק ראוט ראינו כבר, אפשר לשנות סיסמה, אפשר להגדיר פרוקסי, תאריך ושעה, בואו נשנה עכשיו ל-NTP, נראה אם זה עובד לנו. אפשר לעשות קלונינג גרופ, דיברנו שיש, אם יש לנו קלאסטר, אז אנחנו יכולים לאחד אותם, ואז מה שאני אגדיר פה יהיה מוגדר כבר אוטומטית בשני. אפשר להגדיר את ה-SNMP, לתשאל אותו דרך איזשהו שרת, אפשר לתזמן פה כל מיני משימות, אפשר לשים פה אימייל שדרכו נשלח התראות, כמו שאמרתי ברוב לא נוגעים, אפשר פה להוסיף, אפשר להוסיף, אפשר גם לא, אני אוהב להוסיף כי לפעמים יש כמה סביבות ואז כשנכנסים לפיירוול אחד יודעים שאנחנו מתעסקים ביניב לאב ולא באיזושהי סביבה אחרת. בואו נתקדם, מה עוד אפשר להגדיר פה, אפשר לשלוח, צריך לעשות apply, אפשר לשלוח לוגים לאיזשהו שרת ואז כל הלוגים יישמרו לנו, אלה לא לוגים של הפוליסי, זה לוגים של המכונה, המכונה היא קודם כל כמו עוד מחשב ברשת, חוץ מזה שהוא פיירוול, הוא קודם כל מחשב, וזה אומר שאם נפל כרטיס רשת, אנחנו נקבל על זה לוג, אם יש תקלה בדיסקים, נקבל לוג, אם יש פיירוול עם שני ספקי מתח, נפל ספק אחד, נקבל על זה לוג, הלוגים הם מאוד מאוד חשובים. טלנט כבר ירד מהעולם אז לא מפעילים אותו, פה אנחנו על אני, אנחנו נשנה את זה, יש למחשב הזה שני כרטיסי רשת, אנחנו נשים את שניהם, 11.11 הראשון, ויש לי עוד כרטיס 10.80.8.11, זה הכרטיס החיצוני שלנו, VMNET 8, גם פה נתתי, ואז אם הרגל הראשונה לא עובדת, יש לי את השנייה גיבוי, והכי חשוב להוריד את ה-Any, שלא כל אחד יוכל לדבר מול הגטווי שלנו, יש לנו LLDP, שזה סוג של פרוטוקול, כמו של CDP של סיסקו, שאפשר לזהות מתגים, ראוטרים, כל מיני ציודים שמחוברים באותה רשת, הפיירוול יזהה אותם, בדרך כלל לא בשימוש, יש לנו DCP Relay, לא יודע כמה להיכנס פה בסקופ שלנו, אבל נניח ששרת DCP שלנו הוא פה, סתם דוגמה, רגע, נגיד והשאר ה-DCP שלנו פה, אנחנו יכולים להגדיר רילי שהבקשה של ה-DCP תלך לשרת הזה, אנחנו כמובן לא נשתמש בזה, אבל זה קיים, יש פה מלא פרוטוקולים של ניתוב, שיש מלא פיירוולים ורוצים שכולם ידברו עם כולם, אז אנחנו נפרסם ב-BGP, יש פה עוד כל מיני אפשרויות,
לא לבייסיק וגם בקושי בשימוש. אפשר לשנות הסיסמה שהגדרנו בהתקנה, אפשר להוסיף יוזרים, לשמור את האדמין, לא נוגעים בו, ואז כל אחד עובד עם היוזר שלו. אפשר להגדיר לקריאה בלבד, במקום שכולם יהיו מנהלים, ואז עושים רולים, יש מוניטור רול שהוא בסיסי, מובנה, ויש אדמין. אפשר להקשיח את הפסוורד, זה מאוד מומלץ, שאם כבר יוזר בונה לעצמו, אם מקימים עכשיו איזה יוזר, אז שיבקש מינימום 8 תווים, שיבקש את כל סוגי התווים, לא סיסמה פשוטה, ואפשר אפילו להגיד לו שינעל אדמיניסטרטור אם הוא טעה. בואו נראה, לוק יוזר, לא, אנחנו לא נעלים יוזרים, אנחנו אבל, אם טעינו בסיסמה כמה פעמים, אפשר להגיד לו לנעול, 5 ניסיונות זה המון, זהו, יש לנו פסוורד פוליסי, אפשר להגיד רדיוס, זה אומר שהיוזר הוא לא פה בתוך, הוא לא פה, אלא הוא בשרת, נגיד בשרת Windows שלנו, הוא Domain Controller, אפשר להפעיל עליו רדיוס. לא השתמשתי בזה, בואו נמשיך. אפשר לראות מה הסטטוס של הלייסנס, אנחנו פה כרגע בלי לייסנס. כשמתקינים מכונה מקבלים 30 יום להתלמדות. אפשר לעשות סנאפשוט, אנחנו נעשה את הסנאפשוט ברמה של ה-VM. תכף נראה איך עושים את זה. וחשוב מאוד, בקאפ, אפשר כבר עכשיו לעשות בקאפ, זה הבקאפ הראשון, אבל בגלל שאנחנו ב-VM אני משתמש בסנאפשוט, זה חוסך לי גם את הגיבויים. אפשר לעשות שאדאון, והכי חשוב זה להתקן גרסה. בואו נראה אם יש לנו אינטרנט. אני נכנס לקונסול שלו. כשזה פיירול אמיתי ולא וירטואלי, כאילו אמיתי, פיזי. אז יש קבל קונסול. מתחברים עם פוטי. אני בודק גם שיש לי DNS. אין לנו DNS. בואו נראה אם לסרבר שלנו יש אינטרנט. זה סרבר שהקמתי למעבדה, גם הורדתי איזו מאתר של מייקרוסופט. מייקרוסופט נותנים חצי שנה evaluation לכל המשחקים שהם. עשיתי אותו דומיין קונטרולר, יניב לאב קראתי לדומיין שלי. אם אין לנו אינטרנט אז נצטרך לעקוף פה איזשהו מנגנון. כדי לשדרג הכי טוב, לא להתחיל להשמיש את הפיירוולים ואת המנג'מנט לפני שעושים עדכונים. R8120 יצא ממש לא מזמן, אבל כבר יש עדכונים. עדיף לפני שמתחילים להשתמש, קודם כל לעשות עדכונים. מלא פעמים היו לי כל מיני תקלות, כל מיני בגים למיניהם, לא ברורים, דברים לא עובדים, ופשוט התקנתי את הצ'קפוינט, המנג'מנט, הגייטווי, ובום, הכל התחיל לעבוד. אז הכי הכי טוב זה לדאוג שהמערכת תהיה מעודכנת. אז לפני שאנחנו מתחילים להתקדם עם המעבדה שלנו, הנה אתם רואים, יש לנו evaluation, נשארו לי 134 יום, מתוך 180. בואו נראה אם יש לי פינגים מפה.
תן למערכת קצת להתעברר. טוב, עדיין אין לנו פינגים, אז מה שאנחנו נעשה, אנחנו נחזור לסכמה ונקים איזשהו פוליסי שמאפשר לנו את הפינגים האלה. סיימנו להגדיר את ה-Gateway כ-Gateway, יש לו כרטיסי רשת, עברנו על ההגדרות פה, יש לו גישה לאינטרנט, עכשיו אנחנו צריכים לדאוג שלמנג'מנט יהיה אינטרנט, ואחרי זה נוכל להתקדם עם ההתקנה, כי אמרנו בלי עוד פיקסים. אני פותח, יש לי כבר מותקן מראש, סמארט קונסול, ראינו שאפשר להוריד אותו מפה. כשיהיו לנו את כל העדכונים, אז נוכל לראות פה דאונלוד סמארט קונסול. וכרגע אין לנו אינטרנט. יצרתי את היוזר הזה שהוא לא של הגאיה. בואו נראה מה מצב ה-CPU'ים שלנו. אם ה-CPU גבוה, לא נצליח להתחבר, אנחנו רואים שצנחנו ל-0.44, יש לנו רק שני CPU, אז אי אפשר, אסור לעבור את האחד אפילו, אחד, אם CPU אחד עמוס זה חצי מהעומס. אז אנחנו במצב טוב כרגע. המעבדה הזאת אני דורך עליה הרבה פעמים. אז הוא זיהה שמשהו השתנה. תכף זה יעלה. הסמארט קונסול שלנו עלה. ככה זה מגיע בדיפולט. החוק הראשון חוסם הכל. אני אוסיף פה לוג. ואנחנו נגדיר את החוק הראשון. החוק הראשון שלנו יהיה, קודם כל אנחנו צריכים גישה למנג'מנט ולגטווי. אם לא נגדיר את הגישה הזאת, התעבורה תיפול על החוק הזה ולא נוכל להתקדם. אז דבר ראשון אני ממציא אני קורא לזה גוי 11, את כל הניהול אני אוהב לשים בצבע כתום, אבל כמובן שרירותי, תבחרו לכם מה שאתם רוצים. אז יש לנו 10, 80, 11, 11. ואני יוצר לי את הגוי 8 גם, 10, 80, 8, 11, שזה כאילו מהרשת החיצונית. יש לנו, מובנה לנו המנג'מנט, גם אותו אני משנה לצבע כתום. ככה זה נראה, אנחנו בהמשך נוכל להוסיף פה דברים, כרגע אני רק רוצה שיהיה לנו אינטרנט כדי שנוכל להתקדם. עכשיו אני צריך להוסיף את הגטווי כדי שנוכל ליצור את החוק.
אז אנחנו אומרים לו גייטווי חדש. קראנו לו GW2. גייטוויים, אני נותן להם צבע אדום. והגטווי שלנו 10.80.11.1. זוכרים שהיה לנו איזושהי סיסמה שמחברת בין המנג'מנט לגטווי? אז הנה הגענו אליה. סיסמה ראשונית. כעיקרון, זה הדבר היחיד שמפריד בינינו עם הגטווי. אם חיברנו איזשהו גטווי ויש לו כבר אינטרנט, ואיזושהי מכונת ניהול ניסתה להתחבר אליו עם סיסמה טריוויאלית פשוטה, והיא תיירט את הסיסמה שלנו, היא מתחילה לנהל את הגטווי. פשוט צריך לשים איזושהי סיסמה לא מובנת מאליה, או לחבר את הפיירוול לאינטרנט רק אחרי שהגדרתם וחיברתם אותו למכונת ניהול. לפעמים אין ברירה, מחברים לפני. נגיד, אם זה לקוח שלא נמצא אצלנו במשרד, הגטווי שלא נמצא איפשהו באינטרנט, אצל, באתר גיאוגרפי אחר, אז אומרים, נחבר ואז נשייך, אז צריך לעשות את זה בסמיכות. פה בחיבור הראשון הוא מזהה את כל הכתובות IP שיש לנו, עם השמות של האינטרפייסים. צריך רק לוודא שזה נכון, אין לנו איזושהי שגיאה, זהו, יש לנו גטווי, אפשר לשים פה איזשהו קומנט, אם יש לנו הרבה גטוויים, אפשר לשאול מאיפה הוא ממוקם, כל מיני דברים שילמדו אותנו באיזה גטווי אנחנו מתעסקים. כרגע אני לא נוגע פה בכלום, אנחנו בהמשך נמשיך. גם פה אני אוהב שיש לנו קומנט, תחשבו שפה יש שורה עכשיו של 30 כרטיסי רשת, הכי קל לדעת, פה אנחנו חושבים שזה אינטרנט, וימנט 8, יש גם פה אופציה להגדיר security zone, כי זה אינטרנט, אז קוראים לו external zone, תכף תראו שזה מאוד יעיל, מאוד עוזר. האקסטרנל זול אומר למעשה שזה רגל שמובילה אותנו לכל מה שהפיירוול לא מכיר פה ברשימה. כמו שאמרתי, תדמיינו שיש פה עכשיו 30 כרטיסי רשת, 30 כתובות, אז אקסטרנל אומר כל מה שהוא לא פה, שזה מאוד עוזר להגדיר חוק לאינטרנט. אז 11.1 אמרנו שזה SRVNET וזה VMNET. אחד. רגע, לא, טעיתי, סליחה, בוא ניקח את זה, קונטרול X, זה MGMT, VMNET 10, וזה ה-SRV שלנו. ופה זה users net vmnet 2. גם פה יש הרבה מה ללמוד, תכף נגיע לזה. זהו, זו ההגדרה הראשונית, אני בינתיים לא מוסיף שום פיצ'ר, שום הגנות. קודם כל אני רוצה לעדכן את הפיירוול והמנג'מנט כדי שנוכל להתעדכן. ברגע שיצרתי את האובייקט, אני יכול להכין עליו פוליסי, מערכת מאוד כבדה, ככל שהמחשב מעבדות יהיה יותר חזק, זה ירוץ יותר מהר. אוקיי, אז קודם כל,
בואו נגדיר שנוכל לנהל אותו. איפה הגטווי שלנו? זה חוק ראשון, אני משאיר אותו כרגע בעיני, אחרי זה אפשר להמשיך להקשיח אותו. עכשיו החוק הבא בתור שלנו זה management וגטווי יוכלו לצאת לאינטרנט. אז עשינו external zone, ואני אומר לו פה מה אנחנו צריכים מהאינטרנט. בואו ננסה 80 443. אז קודם כל אני מאפשר אותם. חוק הבא, בגלל שהגדרנו את הסרבר שלנו שהוא ה-DNS, אז אנחנו צריכים לפתוח DNS. שימו לב כמה הגדרות בשביל אינטרנט, שזה האינטרנט הכי הכי בסיסי. אז פה יש לנו 10, 80, 1, 2. אפשר לתת לו צבע אחר וגם הוא, אני נותן פה external zone. מה אנחנו רוצים שהרד שלנו יהיה? בשלב ראשון אנחנו רוצים שהוא יכול לעשות שאילתות DNS. ולא פחות חשוב שהמנג'מנט והגטווי יוכלו לתשאל את הסרבר ב-DNS. כמובן שאם לא נעשה accept אני תמיד שם לוגים, אפשר, לא חייב, תלוי במערכת כמה לוגים היא יכולה לאגור. אנחנו בסביבת מעבדה אז אני שם את כל הלוגים, אבל בשטח תלוי כמה לוגים אפשר לאגור. מלא מקומות מורידים את הלוגים מהדומיין UDP כי יש מלא פניות. אז בוא ניתן איזה דסקריפשנים פשוטים. גוי אקסס, יש עוד חוק אחד שתכף נשים, זה אנחנו נותנים CP אינטרנט אקסס, זה CP DNS סרוויסס. אנחנו אחרי זה נשתמש בחוקים האלה להוסיף עליהם יוזר. אנחנו נתקדם עם זה. פה אנחנו מאפשרים לשרת שלנו DNS SRV DNS Services, כי השרת שלנו צריך ללכת לעשות Resolve DNS בגוגל, אז אנחנו מאפשרים לו. מה עוד עושים בדרך כלל? החוק הבא בתור זה לחסום גישה לגטוויים מכל מקום אחר, לגטווי ולמנג'מנט, קוראים לזה סטיל טרול. זה אפשרתי לגוי קליינט שלי גישה, כל השאר אנחנו חוסמים. כמובן שגם אם לא נשים את החוק הזה יהיה לנו פה דרופ, אבל כשיש מלא מלא חוקים איפשהו בדרך יכול להיווצר מצב שעוד מחשבים יכולים לגשת לניהול ולגטווי. אז ברגע ששמים את החוק הזה
אנחנו מחוסים, אנחנו יודעים, אין סיכוי שמישהו יכול לנהל את הפיירוולים. זה קריטי כי ברגע שמישהו יכול לנהל את הפיירוול, הוא יכול לפתוח מה שהוא רוצה. ברגע שהוא פתח מה שהוא רוצה, אנחנו בבעיה. בוא נראה אם פספסתי משהו, יש לנו גישה, אנחנו לא חוסמים את עצמנו, כל השאר אין להם גישה, יש להם HTTP ו-HTTPS, אנחנו צריכים את זה כדי להתעדכן מהאתר של צ'קפוינט, כדי לעשות את העדכונים, יש לנו דומיין UDP, וגם לשרת יש דומיין UDP מהאינטרנט. עכשיו אני קורא לזה First Policy, למה first? כי יש פה אפשרות לעשות rollback לפוליסי. ככה אם אני רוצה להתחיל את המעבדה הזאת מחדש מאיזושהי סיבה, אז יש פה בתפריט אופציה ללכת ל-manage and settings ולחזור לפוליסי הזה, ואז זה מוחק את כל האובייקטים שהגדרתי מהרגע, את כל החוקים, כל דבר שעשיתי מהרגע, אני יכול פשוט לחזור כאילו למצב הראשוני הזה, שבמצב מעבדה זה מאוד קריטי, זה מאוד יעיל. בשטח לפעמים טועים בחוק, שלא נדע, עושים איזשהו חוק שגורם לשיבוש של המערכות, והדרך הכי מהירה לצאת מזה, עושים סוג של רולבק, עוד שנייה שהמערכת פה תזוז, נראה איך עושים את הרולבק הזה. אנחנו מתקינים את הפוליסי. נעשה רגע פאוז, מיד ממשיך. אוקיי, האינסטול שלנו הסתיים. פה אני יכול לראות את זה. אמרנו שיש לנו סוג של רולבק. דבר גאוני, פעם זה היה הרבה יותר מסובך. אז איפה אנחנו רואים את הרולבק? אנחנו באים לפה, revision, וזה הרולבק הראשון שלנו, זה השורה הראשונה, first policy. מעכשיו הלאה, כל שינוי שנעשה, יהיו פה עוד ועוד שורות. לפעמים, כשהמערכת מאוד מורכבת, לפעמים יש פה מלא מלא שורות, ואפשר פשוט, ברגע שמוחקים שורה אחת באמצע, זה מוחק את כל מה שמתחתה. ואז מפנים קצת מקום, כי הרי לא נחזור rollback לפוליסי מלפני שבוע, לפני שבוע, אין סיכוי כזה, אבל אפשר להשאיר, אני משאיר פוליסי לשנה אחורה, לפעמים רוצים לראות מה היה לפני שנגענו, אז אנחנו יכולים לעשות פה קליק ימני וview, וזה פותח לנו עוד דשבורד לפני שנגענו, ממש ככה, זה מאוד יעיל. בינתיים בוא נראה אם הפיירוולים שלנו יש להם אינטרנט. רגע, איפה זה, איפה זה, זה מרגיש לי קצת תקוע, נדלג עליו. בוא נלך לסרבר, אם לסרבר אין אינטרנט לאף אחד אין, כי הוא עושה את הריזולף של ה-DNS. שטגה, שטגה, דם, שטגה, דם. בוא נראה אם יש לנו אינטרנט. לא פתחתי פינגים. תכף נפתח פינגים, אבל מה שחשוב זה לראות ריזולף. מה אתם אומרים? יעבוד? בסה. הגטווי עונה לנו. חייב לעשות לנו ריזולב. בואו ננסה אחד אחר. אוקיי,
שלנו זה כלי דיבאג מאוד פשוט. אני עובר פה, למצב אקספרט. רק צריך לזכור את זה בעל פה, לא יותר מדי. יש מלא שלים בלינוקס, הבין בש מביא אותנו ישר לאקספרט. אני עושה סייב כדי שההגדרות יישמרו לנו, ועכשיו אני עובר לאקספרט כדי לעשות הדיבאג, וזו פקודה FW, קיצור של קונטרול, Z-Debug, Drop, ואנחנו נעשה חיפוש על השרת שלנו. בוא נזיז את זה קצת. אז הוא לא נחסם לנו. אם אנחנו לא רואים פה את החסימה, זה בעיה אחרת. בוא נראה אם יש לפיירוול אינטרנט. יש. בוא נבדוק שוב פעם את הפוליסי. זה הפוליסי שפתחנו ברוויז'ן, read only. רק נציץ בזה ונמשיך הלאה. זה הפוליסי הראשון שלנו. אם טעינו במשהו, אנחנו יכולים להציץ פה ולראות. כרגע אין לנו פוליסים אחרים, אז זה לא רלוונטי. בואו נחזור לפה. אז למה לא עובד לנו? שרת ל-external zone, domain UDP. אנחנו רואים שיש לנו hit. עשר שמונים אחד שתיים. אז למה זה נופל? בוא נעשה עוד אינסטול. ב-R81 ומעלה, אז האינסטולים השתפרו בצורה מדהימה. פעם הייתה בדיחה כזאת שאפשר לעשות קפה בזמן האינסטול. זה לוקח מלא זמן. מ-R81 זה נהיה הרבה הרבה יותר מהיר. הסתיים האינסטול. לא, זה לא מעניין. מצאתי, בסדר. אנחנו קופצים, ישר צוללים לבעיות. אבל שכחתי להפעיל נאט. יש דרך מאוד פשוטה לנאט. אף אחד בדרך כלל לא משתמש, ואני כן. Hide internal behind gateway. ברגע שעושים פה אוקיי, כל היציאה לאינטרנט, האינטרנט נראה כאילו יוצאים עם 10.88. תכף נראה את זה בלוגים. כעיקרון, גם עדיף
שזה יהיה 10.80.81, שזה ה-IP של האינטרנט שלנו. אני לא אחליף כרגע, אנחנו קודם נראה שעובד לנו, ונחליף את זה בהזדמנות אחרת. אבל ה-Best Practice, שפה יהיה הכתובת מול האינטרנט. אם הפיירול הזה הולך להיות לטובת VPN, זה חוסך מלא בעיות. אם יוזרים מתחברים מרחוק, זה פותר מלא בעיות מראש. אולי בגלל זה גם שמתי לי עוד IP, את ה-10.80.8.11 ללפטופ, אז בואו נאמר על זה. בואו נחליף כבר בהזדמנות זאת. אמרנו 8.1. לפני שאני אעשה אינסטול, אני אעשה בדיקה שהתקשורת עדיין קיימת לי מול הגטווי. לכם פה לקומיוניקיישן, עושים טסט. אם הוא רושם קומיוניקייטינג, זה אומר שאנחנו עברנו את זה בשלום. עוד אינסטול, ויהיה לנו אינטרנט. סקנד. ואנחנו עושים NAT. עדיף כל אינסטול לרשום מה השינוי. בקצרה, לא מגילות, במיוחד כשעובדים עם כמה אנשי צוות ולא תמיד מודיעים לכולם, שיניתי, הוספתי, ככה יודעים שהאינסטול הזה קשור לנאט. תכף נראה מה זה הנאט, אנחנו נראה את זה בלוגים. אם נחזור לסרטוט שלנו, העולם לא מכיר את הכתובת 10.80.11, הוא לא מכיר את 10.80.1.2, אצלנו גם הכתובת הזאת היא לא מוכרת בעולם, אבל המערכת של ה-VMware מכירה את 10.80.8.1, כי זו הרשת שלה מול האינטרנט, ראינו את זה פה, שהלכנו לפה, בקיצור, כדי שה-VMware יחזיר את התשובות מהאינטרנט לגטווי, הגטווי צריך להזדהות כאילו 10.80.8.1 מדבר. אחרת, ה-VMware לא מכיר את הרשתות האלה, זה רשתות שהמצאנו, הן וירטואליות מאחורי פיירוול. בגלל זה, בלי נאט, זה לא עובד. בגלל זה גם לא ראינו דרופים. הנה הנאט שלנו. 10.80.8.200. זה הרשת שהוא מכיר, 10.80.8. אם זה לא 10.80.8, צריך להוסיף לזה ניתובים. ואני לא הולך ללמד את ה-VMware, את הניתובים שלנו. בואו נראה שהאינסטול יעבוד ושיש לנו אינטרנט. אז הנה, הרווחנו כבר basic policy, הרווחנו debug, הרווחנו NAT. כעיקרון בלוגים של הפיירוול אנחנו אמורים לראות עם איזה כתובת נאט הוא יצא. תכף האינסטול יסתיים. בואו נוציא את זה בעומס. אין עומס. בואו נוציא את במנג'מנט. כמו שאמרתי, זה הקונסול מעל SSH, אני עובד עם פוטי. זה האדמין של הקליש. גם פה אני אמור להגדיר את האקספרט. חשוב מאוד להגדיר אקספרט, כי אם מישהו הצליח לפצח את הסיסמה, לפחות הוא לא יודע מה האקספרט.
הטאבים עושים את ההשלמה אוטומטית. CPU קפץ בגלל האינסטול. זה כאילו 10 מעבדים פעילים, שזה מטורף. בואו נראה עכשיו אם יש לנו אינטרנט. curl זו פקודת לינוקס. צ'קפוינט הוסיפו את ה-CLI. העדכונים עובדים מול האתר הזה, וכמו שאנחנו רואים יש לנו תשובה, קיבלתי את החותמת של צ'קפוינט. זאת אומרת שאפשר להמשיך עם המעבדה. המעבדה זה עדכון של עוד פיקסים. כל זה היה כדי שנוכל להתקן את הפיירוולים. שימו לב שאין לנו פוליסי שמאפשר איזושהי גלישה. הפיירוולים הם פיירוולים, אני סומך עליהם שהם יוכלו לגשת לאינטרנט בצורה מובטחת. ליוזר עדיין אין אינטרנט, לסרבר יש לנו רק דומיין UDP, אין גלישה. הוא לא יכול עדיין לחטוף שום וירוס, שום כלום. אז בואו נתחבר. כמובן שקודם מתחילים עוד פיקס למנג'מנט, בשביל להתקין את עוד פיקס. אמרנו קודם נאט. אז שנייה, בואו נראה את ה... בואו נראה נאטים. מה שאני עושה פה, אני עושה אדיט ומוסיף נאט שיופיע לי פה בשדות. הנאט שאומר קראו לו X-Late. כאילו מהמילה Translate. את ה-Destination אני שם ליד Destination, ואת הסורס ליד סורס. זהו, close save. עכשיו נוכל לראות ליד הסורס איזה נאט הוא יצא, ואנחנו רואים שהוא יצא עם 10.80.81. שימו לב, השרת מנסה לצאת לאינטרנט, זה כנראה ל-Windows Update שלו, אנחנו חסמנו אותו כדי שלא יחטוף שום וירוס, שלא יפרצו לנו. אבל יש לנו DNS, זה מה שחשוב. ככה הלוגים נראים. זה המקור 10.80.1.2 בדומיין UDP, מנסה לגשת ל-88. אני הגדרתי שהשרת DNS הולך לעשות forward מול 88 כדי לקבל את השם של ה-update-checkpoint.com. אני סוגר כרגע את המנג'מנט כדי להתקן. שניונת. ראינו שיש לנו אינטרנט, אז עכשיו אנחנו נעשה check for update. אפשר לעשות במקביל גם במנג'מנט. כעיקרון תמיד עדיף להתקן קודם כל את המנג'מנט. לפני הגטווי. כי אם הגטווי בגרסה יותר גבוהה, המכונת ניהול לא תוכל לנהל אותו. כי הם לא ידברו באותה שפה. אז קודם כל מתקנים מנג'מנט. כשהמנג'מנט מנוהל, כשהמנג'מנט מותקן, מקפיצים גרסה גם לגטווי. יש מייג'ור ורז'ן ויש עוד פיקסים, זה מינור. אנחנו בגרסה הכי גבוהה, אז אנחנו לא יכולים לתרגל פה מייג'ור, אבל זה אותו רעיון. ברגע שנראה פה חיווי של עדכונים, פשוט במקום לעשות אפגרייד של עוד פיקס, עושים אפגרייד של גרסה, נגיד מחריצי R8130, פשוט עושים את אותו עדכון. יש עוד שיטה לעדכונים, דרך ה-Command Line, דרך ה-Linux, פחות פופולרי.
אבל לפעמים אין ברירה וחייבים להתקן דרך הקונסול, כי יש מקומות שלא נותנים לחבר כרטיס רשת למכונות, ורק דרך קונסול. דיברנו על זה שיש מכונה פיזית, זה עם כבל, אז עם כבל נותנים לך להתחבר, או נותנים לך, אבל עם כרטיס רשת לא נותנים. אז עושים את כל הפקודות בקומנד ליין, הפיירוול ניגש לפורטל של צ'קפוינט, מוריד את הגרסה, ועושים את העדכון. אפשר גם להוריד ידנית מהפורטל של צ'קפוינט, להעביר את הקובץ עדכון בדיסקון קי. יש מערכות הלבנה שבודגות שבדיסקון קי תקין והכל בסדר, ורק אז מחברים למכונת ניהול, מעתיקים את הקובץ מהדיסקון קי, ועושים את העדכון. יש את כל האפשרויות. גם ה-First Time Wizard, אפשר לעשות אותו עם קונסול, בפקודות, פשוט הכי לא פופולרי, הכי מסורבל, אבל כשאין ברירה, לפעמים יש התקנה של 10 פיירוולים, לא נותנים גישה לאינטרנט, חייבים לעשות הכל עם קונסול, אז יש יתרון שבקונסול פשוט אפשר להריץ כמו סקריפט כזה, עוברים firewall, firewall, מעבירים את הדיסק און קי, טק, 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 הכל הרבה יותר פאסט. זהו בגדול. תכף הגרסה תרד, ונסיים את הסשן הזה. הנה. אז יש לנו שני מודולים. המודול הראשון זה ה-deployment עצמו, deployment agent, כי גם הוא מתעדכן מדי פעם. לפני שמעדכנים את הגרסה, חייבים לוודא שהדיפלוימנט מתעדכן, כמו שאנחנו רואים, הוא עושה את זה לבד. בואו נריץ את זה, פה גם אותו דבר, מתקדם. הנה, הדיפלוימנט אייג'נט, סיים את העדכון. סכון את קלה. צ'קפוינט פה עשו New Experience, זה די דומה, אני לא מצאתי הרבה הבדל. אז בואו נעבור ל-New, כי בגרסאות הבאות לא ישאירו לנו אופציה וזה הכל יהיה בחוויית משתמש החדשה. לא יודע אם שמתם לב ללוק. הלוק נועד שלא יעבדו גם עם הקונסול פה וגם עם הווב בו זמנית. נגיד אני עובד ווב, מישהו אחר עובד קונסול ואנחנו עושים דברים במקביל, אז יש לוק. אמרנו שמעדכנים קודם כל את המנג'מנט. הפסקה. אוקיי, אז אנחנו רואים פה איזה עדכונים הוא מציע לנו. זה מגיע ככה בדרך כלל. אז מייג'ור דיברנו, אנחנו R8120 וכבר אין מייג'ור מעל. יש לנו פה למולטי דומיין, דיברנו על זה, אנחנו התקנו מנג'מנט רגיל. משום מה הוא מציע לי את זה, לא הבנתי מה הוא רוצה מאיתנו. בלינק אימג' פורר 81. זה לא שלנו. אנחנו רוצים את ההוטפיקס האחרון. איפה כתוב לנו את הטייק? הנה, טייק 26. זה ההוטפיקס האחרון, ראיתי את זה באתר של צ'קפוינט. אפשר להיכנס לאתר שוב. אנחנו רושמים פה HFA. משהו השתנה פה בחיפושים, מזייף לי קצת. אז אנחנו רואים שה-recommended הוא take 26,
אני כבר הורדתי אותו פה, יש לי אותו בדיסק שלי. היתרון בלהוריד מראש, שאפשר לטעון אותו לכמה פיירוולים במקום לעשות דאונלוד. אתם רואים פה יש לנו דאונלוד, במקום זה אנחנו נעשה אימפורט, add package, upload package from local. אני הולך למיקום של ההוטפיקס, הנה הטייק שלנו, זה חוסך זמן המתנה להוריד מהאונליין, אנחנו נעשה את זה גם פה, טייק 26. כמו שאמרנו, מתחילים במנג'מנט. בסביבת פרודקשן, אנחנו נדאג לגיבויים, לפני שמריצים את ההוטפיקס, אבל אין לנו מה לגבות, יש לנו רק basic policy. אני מעדיף לעשות את הסנאפשוט אחרי העדכון. ברגע שהעדכון יסתיים, אנחנו פשוט באים לפה, זה היתרון על של מכונה וירטואלית, עושים טייק סנאפשוט, נגמר הסיפור. יש לי פה את המכונות מעבדה שלי, יש לי פה סנאפשוט מנג'ר, יש לי כל מיני ציוני דרך שאני עושה עליהם דן, פה זה basic policy, no EDR, זה איזשהו מנגנון של checkpoint לתחנות קצה, ופה זה כבר דן שכל המעבדה גמורה ועובדת, בלחיצת כפתור אני יכול להחזיר לפה ולהתחיל את המעבדה מחדש. זה רק בשביל להמחיש את היתרון של הסנאפשוטים. אנחנו פה עם מעבדה חדשה, שימו לב, זה בתוך הארדיסק אצלי ולוקח מלא זמן. אז תחשבו מה זה להוריד את זה מהאינטרנט. יש כמה סוגי גיבוי. הגיבוי הראשון שעושים לפני שדרוג זה קליש מינוס C show configuration. את זה ברגע שהוא מסיים מעבירים לנוטפד. מה שאנחנו רואים פה בפקודות זה כל מה שראינו פה בתפריטים, זה מתורגם לקובץ פקודות ואפשר להריץ את הפקודות אחד אחד. יש את הבקאפ שדיברנו עליו פה, סיסטם בקאפ, שזה גיבוי לינוקסי שלוקח את כל הקבצים של המערכת הפעלה, כאילו כדי לשחזר מתקינים מכונת ניהול מאפס כמו שעשינו עד עכשיו, ואז הולכים אחרי ה-First Time Wizard, אנחנו צריכים להגדיר ב-First Time Wizard את אותו שם ואת אותו IP, ברגע שה-First Time Wizard סיים וזה Management, הולכים לסיסטם בקאפ ואימפורט. זה הגיבוי השני. את זה ראיתם איך אני מעביר. יש לנו גיבוי ראשוני של המכונה, אפשר לתעד את זה, לשמור את זה, אני כל פעם מוריד גרסאות במנג'מנט. הגיבוי הזה הוא פחות חזק, אבל צריך גם אותו, במיוחד שיש הגדרות NTP, יש הגדרות SNMP, אם יש הצפנות ל-SNMP, אנחנו לא רוצים להגדיר את ה-SNMP מחדש, פשוט עושים מפה העתק הדבק, הנה ה-Expert Password שלנו, בצורה מוצפנת, אז אי אפשר לקרוא אותו. גיבוי שצריך אותו בקיצור,
איפה היינו? הוא עדיין מייבא. פה נראה שהוא עשה איזה ניתוק. יש גיבוי נוסף שזה migrate export. המigrate לא מתייחס לכל הפקודות האלה, הוא רק מתייחס לאובייקטים שקיימים לנו במכונת ניהול. זאת אומרת, כל מה שאנחנו רואים פה בקונסול הוא מייצא לאיזשהו קובץ, פורמט TGZ, זה פורמט כמו זיפ, שמסיימים first time wizard, מייבאים את זה, את ה-TGZ הזה, וכל האובייקטים במכונת ניהול חוזרים לעצמם. כל גיבוי הוא לסנריואים שונים, והכי טוב שיש את כל הגיבויים, כי אי אפשר לדעת מה הסנריו. לדוגמה, הבקאפ שראינו בתפריט פה, זה גיבוי שמתאים רק לאותה מכונה במדויק. כרגע אנחנו עם מכונה וירטואלית, אז זה קלה קלות להקים אותה מחדש, אבל אם זה אפליינס, נגיד יש לי 6,700, אבל המכונה קרסה, ועכשיו יש לי חלופית 7,500 או משהו דומה. אז אני לא יכול לשחזר בצירה של הבקאפ. טוב, סליחה, התבלבלתי קצת, זה גטווי. הגטווי מספיק לשור קונפיגוריישן, ואנחנו מסודרים, כי גטווי מקבל את הפוליסי מהמכונת ניהול. המכונת ניהול, ברגע שעשינו מיגרייט, אז אפשר לייבא אותה בכל פלטפורמה שהיא, אם זה אפליינס שהוא מכונת ניהול, ואם זה מכונה וירטואלית, פשוט יש לי גמישות, אני לוקח את המיגרייט, במקום אקספורט עושה אימפורט, והכל כאילו לא השתנה. השיטה הכי קלאסית זה שאם אני רוצה לעשות איזה ניסוי, אני מערים את זה על מכונת VM, יש לי מכונת ניהול בפרודקשן, אני מעדיף לא לגעת בה, שלא יהיה לי איזה דאונטיים ולא נוכל לעשות שינויים במערכת. פשוט לוקח את המיגרייט אקספורט, שותל אותו אצלי בלפטופ, כמובן שלא ממש אצלי בלפטופ, בלפטופ של הארגון, ואני יכול לעשות את הניסויים, או התקנה של עוד פיקס לראות שזה עובד טוב, או whatever. בואו ננסה להתחבר שוב. אני מקווה שהוא ייבא את ה-outfix שלנו. אם לא, צריך להתחיל את זה מחדש. אני לא מבטל את הלוג עד שאני יודע אם הוא ייבא או לא. טוב, הוא לא מראה לי, בוא נעשה. יופי. זאת אומרת שהוא ייבא אותו ואנחנו יכולים לעשות אינסטול. כמובן, דיברנו על הגיבויים, אנחנו כאילו כבר אחרי גיבויים. בסביבת פרודקשן אנחנו קודם נעשה את המנג'מנט, נראה שהכל עובד. ורק אז נמשיך עם הגטווים. נשאר לנו רק לחכות שזה יסיים.